במחאה, מחאה של נוער למען האקלים, כחלק מתנועה עולמית של, אני חושב, מעל 120 מדינות, ב-2,000 מוקדים שונים, מאות אלפי תלמידים ברחבי העולם, מוחים כי נמאס להם שהורסים את העולם שלנו, משביתים את החיים שלנו ואת העתיד שלנו. אנחנו דורשים מממשלת ישראל להגיע עד שנת 2030 ל-100% אנרגיה מתחדשת. כרגע הם דורשים 17%. 17% לא הולך לעזור בכלום. איפה אתה מרגיש את האקלים? איך זה משפיע עליך? זה בעצם גורם מרכזי מאוד למוות בעולם שלנו. בין אם זה זיהום אוויר שחונק כל יצור חי, בין אם זה קיצוניות באסונות טבע וחורפים הרבה יותר קשים או שנות בצורת. There's no way that we will stop until we got what we want, which is climate justice, and we want it now. אנחנו דורשים ממשרד החינוך לעשות תוכנית לימודים מאוד מסודרת מכיתה א' ועד כיתה י' ב', שתסביר לילדים מה הם צריכים לעשות, מה זה משבר האקלים, איך קרה ששמעתי על זה מעצמי, כאילו למה אף אחד במערכת החינוך לא הסביר לי מה זה? Vermont is 100% on green energy because of Bernie Sanders. Norway, 99% of the all energy is green energy based. Australia, 75% is green energy based. In Israel, only 3% of the energy comes from solar panels. We have desert. Why don't we have solar panels? העם דורש צדק סביבתי. הנושא הזה לא פחות חשוב מכל נושא אחר, והוא גורם מרכזי בבחירות הבאות. מפלגות, תתחייבו לדף הדרישות שהגשנו לכם. אל תיתנו לנושא הזה להישכח. זה העתיד שלנו, זה החיים שלנו, של דור ההמשך וגם שלכם.